אז מה האיום עכשיו? האיום עכשיו מזהים את הציונות הדתית, כי ההגמוניה מזהה את הציונות הדתית מתוך זה שאתה רואה, הרי גדלנו על זה, על כמה הקיבוצים שילמו וכמה, ולכן ההרצה של הקיבוצים והאהבה הגדולה אליהם, על מה שהם שילמו, המחירים הכבדים, והתרומה העצומה שלהם למפעל הציוני, אותו דבר כיום הציונות הדתית, התרומה שלה למפעל הציוני במלחמה הזאת, אתה רואה, אתה אומר, בוא נה, זה חברה שצריך לחבק ולנשק ולהרים ולהעליל, ובמקום זה אתה רואה שהתגובה היא דווקא קמפיין נגד המשיחיסטים והקנאים והמתנחלים, זה משהו נורא. ולכן המהלך שראינו אותו בממשלת בנט לפיד הוא מהלך, באמת אני אומר, נוראי, פוסט ציוני. הוא מהלך שאומר בואו נבנה ברית בין האליטות העשירות, בואו נבנה ברית בין האליטות לבין התנועה האסלאמית, וביחד נדיר את שער העם היהודי. זה התפקיד שמיועד לבנט, זה התפקיד שמיועדים לו. עכשיו, אני מתפלל שנפתלי מבין עכשיו, אני מתפלל ממש שנפתלי מבין שזה התפקיד שמיועדים לו, תפקיד של שינוי זהותו של העם היהודי, תפקיד פוסט-ציוני ברור, ואני מקווה שהפעם הוא יעמוד בניסיון, שהוא לא עמד בו. אנחנו רוצים את הברית הגדולה, המטרה שלנו היא פיוס ואחדות ישראל, לא לסגור, אנחנו לא רוצים... לפעמים אומרים לי, אבישי, בשיטה שלך, שאתה כזה פייסן וזה, בחיים לא ננצח את השמאל, כאילו, את ההגמוניה משמאל. אני אומר, אני לא רוצה לנצח. אני רוצה להוציא תיקו, אני לא רוצה לנצח, אני רוצה להוציא תיקו, ואז שיהיה שוויון, ויהיה פיוס, ותהיה אחדות ישראל, ונצליח להרים את המפעל הציוני, ולצאת מתוך באמת המצב הקשה הזה שיש לנו. דוקטור אבישי בן חיים, שלום. אהלן. פרשן חדשות 13, מחבר הספר החרדים, דע את האוהב, זה הספר הרביעי שלך, אנחנו זוכרים כמובן את הספר הקודם, ישראל השנייה, ונגיע גם לזה, אולי גם על החיבור בין הכותרות, אבל קודם כל על שם הספר, החרדים, אתה מתחיל עם לנסות לעשות לנו סדר ממה הם חרדים, נכון. ממה הם מפחדים. זה גם עוזר לנו לעשות סדר כל המדיניות והאג'נדות שלהם. כן, החרדים די את האוהב, המסע להכרת העולם החרדי. אנחנו בעצם יוצאים פה למסע ארוך כדי להבין את החברה החרדית, להבין את פערי השפה, להבין את פערי התרבות, להבין את פערי האידיאולוגיה, ולהבין שזה בא ממקום אוהב של עם ישראל. הרי הסיפור החרדי, כפי שאני מסביר פה, אני לוקח למסע באמת ארוך, שמתחיל במאה ה-18 ומסתיים כאן, הולך על ה-200 שנה שבהם יש תהליך של אובדן דמוגרפי מתמיד של החברה החרדית, בין נגיד 1750 הופעת תנועת ההשכלה, התאריך הסימבולי, ועד נגיד 1950, 200 שנה, 1948, הקמת המדינה, תהליך של כמילה, ואז מאז, בחלק השני של הספר, אני מראה איך החברה החרדית נבנתה מחדש. בבסיס, בהתחלה, בניסיון להסביר מאיפה זה בא, כשאנחנו מתחילים את המסע הזה, אנחנו מתחילים אותו מהופעת תנועת ההשכלה. הופעת תנועת ההשכלה... ומזה הם חרדים, מזה הם מפחדים. זה השלב הראשון, כי בשלב הראשון, כשמופיעה תנועת ההשכלה, התפיסה על רקע ההשכלה והחילון והמודרנה, היא שהדת לא תחזיק מעמד. שהדת תקרוס. אז יש לך את ניטשה אומר שאלוקים מת, ויש לך את מרקס אומר שהדת היא אופיום להמונים, ופרויד אומר שהדת היא אשליה, ודורקהיים אומר שהדת היא מטאפורה, ובן גוריון מצוטט כמי שאומר, החרדים עוד 30 שנה נראה אותם רק במוזיאונים, וביאליק בלבדי שלו כותב, כולם נשא הרוח, כולם סחף האור, אור תנועת ההשכלה, נאורות, כלומר החרדיות הולכת להיעלם. גם ההוגים החרדיים הגדולים חשבו שהמשמעות של הופעת המודרנה וההשכלה והחילון היא שהדת לא תחזיק מעמד. ולכן התגובה החרדית הבסיסית היא התבדלות והסתגרות. אם המודרנה מסכנת את הדת, מסכנת את היהדות, אז התגובה היא דחייה מוחלטת של המודרנה ושל החילון, של החילון ושל החילוניות. ולכן האידאה הראשונה של החרדיות, הבסיס של החרדיות, זה הסתגרות והתבדלות. לכן היום, כשאנחנו אומרים לפעמים, את המשפט ששומעים אותו הרבה בשיח, יש הצלחה בשילוב החרדים. זה אוקסימורון. לא יכול להיות דבר כזה הצלחה בשילוב החרדים, כי כל המטרה של החרדיות היא למנוע את השילוב. זהו, כאילו החרדה הזאת עדיין קיימת היום. בוודאי. למרות עולם התורה שגדל, והקהילות, והשכונות, והערים אפילו, כן. עדיין יש חרדה. הצטרף לעוד דבר. כלומר, אם אנחנו אומרים בשלב הראשון, המרכיב המרכזי הראשון בזהות החרדית, הוא ההתבדלות וההסתגרות, או באסטרטגיה החרדית הוא ההתבדלות וההסתגרות. השלב השני, כשההשכלה נכשלת, אחרי שהחלומות, שהם הבסיס של החלומות של השמאל היום, זה הבסיס של החלומות של תנועת ההשכלה אז, הרעיון הזה שאפשר לנצח את האנטישמיות, את צירת ישראל ולהגיע לשלום, זה הבסיס של תנועת ההשכלה וזה הבסיס של השמאל היום. הדבר הזה קורס, קורס,
במאה ה-19, ואז מופיעה הציונות ההרצליאנית, על רקע הקריסה של החלום של ההשכלה, ומול הציונות מתגבשת התגובה הבאה של החרדים. קמה מדינת ישראל, החילוניות מצליחה להקים מדינה, ונהיה מודל של יהודי חדש. הטופ של היהודי, כאילו, באמת שאתה אומר, מה זה המהפכה הציונית, ההישג הכי גדול שלה? זה צה"ל. זה יהודים שיודעים להגן על עצמם. אנחנו יודעים כמה הקסם הזה מסעיר אותנו, גם הרבנים רואים אותו. ואז מול הקסם... אבל לכאורה, בדרכו של המלך דוד, לכאורה, זה מה שעשו דורי דורות. המלך דוד בתודעה החרדית לא נתפס כמו אצלך ואצלי, כאיש מלחמות, אלא כמחבר תהילים. כאדם שהוא יהודי שמתעסק בתורה, שמלכלך ידיו בדם שפיר ושליה, כלומר שהוא תלמיד חכם. אז זה משהו אחר לגמרי. ולכן התגובה החרדית השנייה היא בניית חברת הלומדים. בניית חברת הלומדים ובניית האתוס של החרדי כלומד תורה, שזה שמקדיש את החיים שלו ללימוד תורה, זה האוונגרד החרדי. זו התשובה לאיום של הזהות של היהודי שהוא לוחם בצבא. ולכן גם גיוס לצבא לא יהיה. זו, כמו שאמרתי על השילוב, נדלג שבעייתי גם זה. גם לנושאים האקטואליים האלה. אבל קודם כל אני רוצה לשאול אותך, אתה בספר מחלק הרבה בין הזרמים. אתה מנסה לעשות סדר, הזרם הקנאי והזרם המרכזי, החסידים והליטאים. אבל יש תחושה שהיום כל זרם לא מעז לקדם את האג'נדות שלו. כל זרם לא מעז להתקדם במסלול שלכאורה רלוונטי אליו. כי בסוף הם כולם רואים את זה מחאה, מאבק, אתגר פוליטי, חברתי אחד גדול. באמת הזרמים רלוונטיים היום? זה, הזרמים מאוד רלוונטיים. הם מאוד מעניינים והם גם רלוונטיים כי הם מסבירים לנו. אבל אתה צודק בדבר אחד. בעצם אנחנו רואים, ואני מביא פה את ההיווצרות של החברה החרדית, בעצם לפני קום המדינה, כולל המאבק למשל חסידים וליטאים. יש פרק ענק, בעיניי ענק תרתי משמע. כאילו באמת, על הקסם של החסידות ועל הדמוקרטיזציה של הדת שהיא הציעה, ואז אנחנו רואים איך מתוך המלחמה הגדולה של החסידים נגד המתנגדים, פתאום הם מתאחדים ביחד. והחסידים והמתנגדים הליטאים מתאחדים במאבק מול החילוניות, מול תנועת ההשכלה, ומאוחר יותר נגד הציונות החילונית, הם מתאחדים למאבק. לכאורה החסידות יכלה להיות הרבה יותר קרובה לציונות, לציונות הדתית, עם כל המורכבויות שהיא יודעת לקבל, וזה לא קורה. כן, אני חושב בכלל שכל הזרם המרכזי, אני חושב שאחד החידושים שאני מביא בספר, זה הניסיון להסביר שההתרחקות מהציונות של החברה החרדית וההתנגדות לציונות היא פחות על רקע תיאולוגי של שלוש השבועות. אנחנו מכירים את הטקסט הבסיסי של שלוש השבועות שגוזרות בעצם על העם היהודי. לא להקים מדינה. דפוליטיזציה. אתה לא יכול להשתתף, אתה לא יכול להקים מדינה לפני ביאת המשיח בכל מקרה. זה הבסיס של התפיסה. ואצל הזרם המרכזי החרדי אנחנו רואים שזה לא שלוש השבועות, אלא שזה הפחד באמת שהציונות היא תנועת חילון. פחד באמת שהציונות היא משהו שמאיים על הדת, ולכן ההסתגרות מפניה ולכן ההתנגדות. ואגב, היום, כשאתה רואה את המהלך, אתה אומר, רגע, היום אנחנו רואים תהליכי ציוניזציה אצל החרדים, והתקרבות לישראליות. ואתה אומר, למה? איך זה קורה? אני חושב שהחרדים באינסטינקט שלהם מזהים שהגורמים החילוניים, הרדיקליים בתנועה הציונית, כבר הפכו לפוסט-ציונים. הם כבר לא הציונות. אז אם מי שמאיים על, על, על הדת הפך להיות פוסט-ציוני, אז אפשר להתייחס לציונות אחרת, להבין שהיא נכס. אם המנון תנועות הנוער בימי קום המדינה, היה שחקי שחקי של צ'רניחובסקי, עם השורה כי באדם מאמין, שזה ממש התרסה נגד האמונה שלנו בבורא עולם, זה היה המנון תנועות הנוער. היום אתה רואה שהחבר'ה שלנו נכנסים לעזה, אנחנו מאמינים למאמינים. אתה רואה את זה, ממש אתה רואה את השינוי. אתה מבין שהאמונה היהודית היא חלק מהחוסן האסטרטגי של העם היהודי היום. עכשיו, בעוד התנועה החילונית מהווה איום, התנועה הציונית דתית, זה כבר אתגר מורכב יותר. זה עימות מאוד מרתק בין התנועה החרדית, הציבור החרדי, לבין הדתי-לאומי. כן, אני לאורך כל הדרך, כל הספר, כל הספרים שלי, אומר, יש כמה גישות בתוך היהדות בדור שלנו, ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. הציונות הדתית כמובן הלכה במהלך אחר. החרדיות אמרה, אנחנו מסתגרים. הציונות הדתית אמרה, אנחנו לא מסתגרים. הציונות הדתית אמרה, אנחנו נשלם את המחיר גם בסכנת הגוף וגם בסכנת הרוח, והיא משלמת על זה בחילון. אבל המהלך הזה של הציונות הדתית הוא מהלך אחר. הוא מהלך הירואי, כן? של יציקת הקודש אל תוך החול, אל תוך החיים האלה, וממש איזה שילוב גדול. בדיחה חרדית, בחיית, תשמע רגע. אני מביא אותה בספר.
מעשה בשני אכברים, אכבר ציוני דתי ואכבר חרדי שמטיילים ברחוב. פתאום הם רואים חתול חילוני גדול. האכבר הציוני דתי אומר לאכבר החרדי, תראה, הנה חתול חילוני. האכבר החרדי אומר לו, בוא נתחבא, בוא נתבדל, בוא נקים גטו. האכבר הציוני דתי אומר לו, אל תדאג, הכל בסדר. האכבר החרדי כבר מקים חומות, בונה לו גטו. צועק לאכבר הציוני דתי, בוא תיכנס איתי פה, בוא נתחבא מהחתול החילוני. האכבר הציוני אומר לו, יהיה בסדר, יהיה בסדר. באהבה ננצח. החתול מתקרב לאכבר הציוני דתי ובולע אותו. האכבר החרדי בתוך חומות הגטו צועק לאכבר הציוני דתי, מה עשית? מה עשית? אתה רואה מה קרה? והאכבר הציוני דתי צועק לו, אל תדאג, אני משפיע מבפנים. משתלב. זה בדיחה חרדית שמנסה להסביר את את העניין של ההבדל בין התפיסה הציונית דתית לבין התפיסה החרדית. אבל אתה יודע, דווקא מתוך הבדיחה אני רוצה להגיע למצב היום. כי מה שחרדים יגידו לציונות הדתית היום, זה שהנה אתם מנסים להשתלב, והם אומרים את זה כבר שנים, אתם מנסים להשתלב, לאהוב, באהבה ננצח, אבל בסוף, לא רק שלא סופרים אתכם, יש קמפיינים נגדכם, ואנחנו רואים את זה בימינו אנו. אני רוצה לחזור מהספר הזה שלי, הנוכחי, לספר הקודם על תיאוריית ישראל השנייה. אני עדיין חושב שתיאוריית ישראל השנייה היא באמת, היא כלי הכרחי כדי לנסות להבין תהליכים בחברה הישראלית, כולל הסיפור של הציונות הדתית. תיאוריית ישראל השנייה מדברת הרבה על הסיפור של ההגמוניה, ואיך ההגמוניה מזהה האויב ותוקפת אותו והופכת אותו למישהו שהיא מורידה לו את הראש. תראה מה קרה לציונות הדתית בתקופה הזאת. התקופה הזאת היא שאתה היפה של הציונות הדתית. אתה מסתכל על הציונות הדתית ועל החינוך הציוני הדתי, ואתה רואה מה קורה בשדות הקרב, אתה רואה את כמות הלוחמים, ואתה רואה את כמות הנופלים, למרבה הכאב, מבני הציונות הדתית, ואתה אומר, בונה, איזה חברה מופלאה הזאת. עכשיו תראה את התגובה של ההגמוניה. התגובה של ההגמוניה לעובדה הזאת שהציונות הדתית יש לה כל כך הרבה נופלים בשדה הקרב, היא לא לעשות רומנטיזציה וגלוריפיקציה של הציונות הדתית, לא להרים אותה, אלא הפוך. התגובה של ההגמוניה לכמות הנופלים מהציונות הדתית היא רדיפת הציונות הדתית. אנחנו רואים קמפיין נגד הציונות הדתית בחודשים האחרונים שממש עומד בסתירה מוחלטת. קמפיין שמציג את הציונות הדתית כגורם מסוכן וקנאי, פתאום הכל מתמקד בה. לפני כן זה התמקד בנו, בביביסטים המזרחיים. אנחנו היינו האויב הגדול. כי אנחנו היינו האיום מתוך הפתק, מתוך זה שיש מסה של קולות, של כוח אלקטורלי. אז מה האיום עכשיו? האיום עכשיו מזהה את הציונות הדתית, כי ההגמוניה מזהה את הציונות הדתית, מתוך זה שאתה רואה, הרי גדלנו על זה, על כמה הקיבוצים שילמו וכמה, ולכן ההרצה של הקיבוצים והאהבה הגדולה אליהם, על מה שהם שילמו, המחירים הכבדים, והתרומה העצומה שלהם למפעל הציוני, אותו דבר כיום הציונות הדתית, התרומה שלה למפעל הציוני במלחמה הזאת, אתה רואה, אתה אומר, בונה, זה חברה שצריך לחבק ולנשק ולהרים ולהעלים. ובמקום זה אתה רואה שהתגובה היא דווקא קמפיין נגד המשיחיסטים והקנאים והמתנחלים, זה משהו נורא. אחינו אהובנו, אחינו בדם, אף אחד לא מעיז לדבר גם אם רואים פגמים בחברה הזאת. ובצדק, אתה אומר בונה, הם איתנו בשדות הקרב. התגובה למה שקורה עם הציונות עכשיו, לשעתה היפה של הציונות הדתית, זה מתקפה איומה ונוראה ולא מוסרית על הציונות הדתית, ואני חושב שמה שאני מסביר בספר הקודם, על איך הגמוניה עובדת, ואיך היא מזהה, מי מאיים על הגמוניותה, ולכן רודפת אותו דווקא, לא אומר רואה, באינסטינקט, זה ממש ההסבר לדבר הזה. זהו, אז כביביסט מזרחי, יש לך הצעה על הציונות הדתית? תראה, אני אומר עוד פעם, אני חושב שאני לא צריך להשיא עצות, הגישה, אני חושב שהיא הגישה שמובילה את הלב של המסורתיות המזרחית, היא גישה של אהבה ושל שאיפת אחדות, ושל אנחנו נמשיך לחבק ולהושיט יד לפיוס, מה שלא יהיה. ככה זה ממש בית ספר של בגין. הרעיון הזה שאהבת ישראל שבליבנו לא תיתן לנו לגרור את המדינה הזאת למלחמת אחים, גם אם נחטוף, נוריד את הראש ונחטוף ולא נוביל למלחמת אחים. אני חושב שזה במידה מסוימת גם ב-DNA של הציונות הדתית, אותו דבר, השאיפת אחדות והכמיהה הזאת. זה פיוס לאומי. אחד הדברים גם שדורשים מהציונות הדתית זה להיות חלק מקמפיין גיוס החרדים, השוויון בנטל, ואז עונים מנגד, לא, זה קמפיין פוליטי, זה להפיל את הממשלה. אי אפשר לשים את זה הצידה ולהגיד בסוף צריך להתגייס, בסוף צריך שוויון בנטל? תראה, קודם כל אנחנו מבינים את זה. יש לנו סוגיה ש-76 שנה
העם היהודי היושב בציון לא הצליח לפתור אותה. מי שדוחף אותנו להתעסק בסוגיה הזאת עכשיו, באמצע מלחמה, שהיא ממש מלחמה קיומית, זו מלחמה קיומית, העם היהודי באמת, בסכנה גדולה, והאחדות הגדולה חייבת, אפשר, אנחנו נצח אותה, אבל מתוך אחדות גדולה. מי שסוחב אותנו להתעסק בסיפור הזה עכשיו, שאומר עכשיו בתוך מלחמה נצליח לפתור מה שלא פתרנו 76 שנה, עושה מעשה חסר אחריות. ולכן בוודאי שצריך לדחות את הדבר הזה למקום אחר. לדחות. לדחוק אותו למקום אחר, דבר על זה בהזדמנות אחרת. זה לא הנושא עכשיו. אי אפשר להתעסק עכשיו לנסות לפתור את הבעיה הזאת. למרות אבל אני אומר, למרות דווקא בזמן המלחמה. אסור בזמן המלחמה. אסור גם כי לא תצליח. שאני אומר יותר מזה. אני אומר בתפיסתי, אני במשך 20 שנה, יותר מ-20 שנה, 24 שנה. אומר, לא תצליחו לגייס חרדים. עזבו אותם. התפיסה החרדית, אנחנו מכירים אותה. לא מרוע. הם לא מתגייסים מרוע. מתוך אמונה גדולה בדרך שלהם שבה הם תורמים לעם היהודי, ביטחונית. ביטחונית. לכן הפתרון היחיד הוא לעזוב את החרדים. ולחזק את השדרה המרכזית בציבור הישראלי. אתה לא יכול להתעלם מתופעת השבבניקים, תופעת ה... אז אני אומר לך... תופעות לא... אני אומר לך מה יקרה. אם אתה תלך במהלך שאתה אומר, אני מעלה בצורה דרמטית את תגמולי החיילים ואת תגמולי אנשי המילואים, מה שיקרה זה שני דברים. קודם כל, אתה תחזק את הציבור, שהוא ציבור הולך וקטן שנושא בנטל, ובשנים הקרובות יישא עוד יותר בנטל. אתה צריך לתת תשובה, מה אני עושה עם חבר'ה שהם עכשיו חיילים, והמילואים שלהם יהיו מילואים לא כמו שלנו, אלא אפילו יותר משלנו, של 60 יום מילואים בשנה. איך הם יעמדו בתחרות באוניברסיטה, בחיים? איך הם יבנו את עצמם? אתה חייב לתגמל אותם, זה דבר ראשון. ברגע שאתה תעלה את התגמול של חיילי הסדיר וחיילי המילואים, השוליים האלה שאתה מדבר על בחברה החרדית, ואני מסביר את זה בתיאוריית ההתפרקות שמופיעה בסוף הספר, אני חוזה שקרחונים שלמים מתוך החברה החרדית, יעברו תהליך ישראליזציה וציוניזציה ויעברו לזרם אחר. החרדיות כחרדיות לא תתגייס אף פעם. מי שחולם על זה לא מבין חרדיות. אבל אלה שאתה אומר שהם נמצאים בשוליים, שהם חבר'ה טובים, אבל מבחינתם להתגייס היום זה כאילו זה קשה מאוד, כי אין לך שקל על הנשמה. ואם אתה תיתן להם את הצ'אנס ותגיד בונה, אפשר לעשות את זה. והמדינה משלמת 6,000 שקל לחודש. אז החבר'ה האלה שהם בשוליים כאילו של החרדיות, לא בשוליים מבחינה ערכית, אבל בשוליים של החרדיות, יעברו תהליך ישראליזציה וציוניזציה, בכלל לא צריך יחידות חרדיות. לא צריך. צהל אחד משותף לכולנו עם ערכים נחמדים. אגב, הציונות הדתית והחרדים, אחד הסיפורים המרתקים, קיץ 2005, אני חושב שראיתי אותך גם בגוש קטיף, בתוך כל הבלגן של ההתנתקות, אבל אתה מגיע ל-100 שערים, ומה אתה פוגש שם? מהשערים היה אירוע של הקנאים, אירוע של חגיגות ההתנתקות, ממש חגיגות של הקריסה הכפולה של הרעיון הציוני, של הרעיון הציוני דתי. אני מנסה להסביר מה ההבדל בין הציונים הדתיים לבין החרדיות. בוא נזכור. בהתחלה כולם היו חרדים, לא היה ציונות דתית והחרדים. הציונות הדתית, מעצם השם שלה, ציונים דתיים, דתיים לאומיים, המעבר הזה לשתי קבוצות שלא מתחתנות אחד בשני, הבסיס שלו זה היחס לציונות. מזה מתחיל הרעיון של ההפרדה בין הציונות הדתית לבין החרדים. עכשיו, כשאתה מגיע להתנתקות, זה סיפור ענק. אם אני פותח חולצה, אתה רואה פה הכל שוטט דם, עדיין, עד עכשיו, בהתנתקות. אני חושב שהייתי הראשון בעיתונות הכללית, כאילו מעריב, ידיעות, שעז לצאת נגד ההתנתקות, וזה היה נורא, כאילו, היה ברמה כמו לכתוב היום... אתה וינון מגל שכבר לא הסכימו לשלוח אותו להפגנות. עוד כי אני אומר לך, הראשון שיעז לכתוב נגד ההתנתקות הייתי אני, וכאילו זה היה מהלך אמיץ, כי ההגמוניה לחצה שאתה חייב, שאם אתה לא תומך בהתנתקות, אתה לא בן תרבות בכלל. אבל שים לב מה קרה בהתנתקות. בהתנתקות קרסו שני חלומות של הציונות הדתית. אחד, החלום הציוני, שזה הדבר הראשון הציוני. אבל הדבר השני, הציונות הדתית נבדלת מהחרדים גם בגישה הציונית, אבל גם באמונה, בשיתוף הפעולה עם האליטה החילונית. והפגיעה של הציונות הדתית בהתנתקות, בניתוח שלי, זה לא רק הפגיעה בציונות. זה האליטה החילונית שפתאום דורכת עליך ומגרשת אותך. ואז היה לי כאילו, ראיתי אותו דבר, אמרתי, בוא נה, זה מה שקורה לשס. כאילו, אתה רואה אנשים שחולמים להיות הגשר, ואז אתה רואה את ההגמוניה, שאם זה הגשר, היא לא עוברת עליו ומחבקת. אלא דורכת עליו, וזה היה נורא.
אני לא צריך לשאול אותך אם אתה באמת ביביסט, כי הגדרת את עצמך כביביסט מזרחי. בוודאי, ביביסט סוציולוגית. מה זה אומר בעצם באמת, שאנחנו נמצאים בתקופה שכל כך הרבה מדברים על ריסטארט למדינה, על ממשלה שתחתיה האסון הנוראי ביותר, למה להידבק לאישיות, לבן אדם? תראה, אני לא חושב שזה להידבק לבן אדם. אני חושב שנתניהו הוא כלי של ישראל השנייה. כלומר, המשפט מפתח שלי, יותר ממה שהשתמש נתניהו בישראל השנייה, השתמשה ישראל השנייה בנתניהו. שים לב מה קורה לנתניהו בשפה שלו, בדברים שהוא מביא לתוך השיח הציבורי, ואיך ישראל השנייה בחוכמתה ובהצבעה שלה, גורמת לדמות היוקרתית הזאת, אתה תביא לתוך השפה, והפרסיה הישראלית, את הברוך השם שלנו, ואת הבעזרת השם שלנו, ואתה תשים כיפה על הראש, ואתה תשים תלית ותעשה מי שברך לחיילי צה"ל, ואתה תשים תפילין, אתה תשים תפילין ותכבד אותנו ותכבד את המסורת. ממש אתה רואה איך ישראל השנייה משתמשת בו, ואומרת לו, אתה תביא את השפה שלנו, אתה תביא את התרבות שלנו לתוך הדבר הזה. עכשיו, אני ביביסט, כמו שאני, כשהייתי בבית ספר יסודי, היה את נאום הצ'חצ'חים, ובגין אז כעס כל כך, והגן עלינו כל כך, ובגיל 12 ירדתי לכיכר ציון, הייתה חנות לורד קיץ', והתפסתי חולצה, אני צ'חצ'ח. עכשיו, אותו דבר היום אני רואה את הזה, אותו דבר היום. היום, מה שהם קראו פעם צ'חצ'חים, היום הם קוראים ביביסטים, אבל זה אותו דבר. זה אותו דבר, והביביזם הזה שהם כל כך מגנים, זה באמת, זה תנועה מזרחית יפה, מסורתית, בבסיס שלה, ובאלקטורט הגדול שלה. תנועה מזרחית מסורתית, לאומית, מתונה, סובלנית, שיש בה דבר אחד שהוא הכותרת שלה. העדפה של הזהות והאינטרס הלאומי והיהודי על פני האינטרס העדתי והמעמדי. העדתי והמעמדי לא מעניין. למה להתחבר אליו? למה זה צריך להיות מחובר אליו? כי קשר בא להינתק, למה? תראה, אני התחברתי לתוך הדבר הזה מתוך זה שהבנתי שזה קרה. אני לא בניתי את זה. יש מאשים אותי שאני בא, אני לא בניתי את זה. אני באיזשהו שלב קלטתי שביבי הפך מתוך המעמד שלו כראש ממשלה ומתוך הדמות הגדולה שלו, הפך להיות חלק מתמהיל הסמלים של הדת העממית. איך ראיתי? פתאום אתה רואה אנשים מברכים, נגיד הם נמצאים בקברי צדיקים, ואז הם עושים מי שברך לזה, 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 מי שברך לחיילי צה"ל, ואז אתה שומע על הדרך, כאילו לא בצורה מופגנת. בנימין בן צילה. ואז אתה הולך לבית הכנסת עדס, אתה רואה הבדלה, הצליחנו, הצליח דרכנו, הצליח ראש ממשלתנו בנימין בן צילה. ואני הולך ליחיאל נהרי, הפייטן של שען, אומר לו, תגיד לי, מה זה עשית פעם מי שברך כזה את ראש ממשלתנו בנימין בן צילה לראש ממשלה אחר? אומר לי, לא, אומר לי, אתה יודע, וכשאני חושב על זה, גם לנתניהו עצמו, לפני 5 שנים גם לא עשיתי. היה איזה מהלך כזה של צמיחה, של משהו, שפתאום נתניהו הפך לחלק מהסמלים הלאומיים ממש. וההזדהות איתו בגלל זה היא עמוקה, מתוך הזדהות לאומית. אבל מה יהיה הלאה? אתה יודע, הוא לא באמת מאפשר לאף אחד לגדול אל תוך הנעליים שלו להמשך הדרך. למה? זה לא בסוף יפגע באותו מגזר, באותו ציבור, שאין לו כל מיני אופציות, שהוא, שוב, מושר לאיש הזה? קודם כל נגיד ככה, הציבור הזה, זה ציבור שמודר מכל מקום, שאין לו ייצוג בשום מקום. אין לו ייצוג במערכת המשפט, בצמרת מערכת המשפט. אין לו ייצוג באקדמיה, אין לו ייצוג בתקשורת ההגמונית. אין לו ייצוג בשום מקום. יש לו ייצוג אחד, הפתק בקלפי. ובפתק בקלפי הזה, הבחירה היא לא הדתית, כן? אלא לאומית. כיוון שהיא לאומית, ההצבעה אומרת, אנחנו מצביעים לנתניהו, כי הוא נתפס אצלנו כהכי טוב לעם היהודי. עכשיו, הוא הביטוי היחידי, השותפות היחידה שיש לישראל השנייה בחיים הציבוריים. אין עוד. מי שאומר, בוא ניקח אותו, אומר, בוא תשאיר את האנשים האלה בלי כלום. וזה בעיניי, עוול מוסרי ברמה מחרידה. ולכן אני אומר, זו הבחירה של הציבור, תכבדו אותה. נסיים דווקא בברית הפוליטית, או בבריתות, בין הליכוד, או בין הימין, לבין החרדים, שלכאורה באמת, עולם ערכים, יש דברים שמתמשקים, יש דברים שלא, וגם בין הציונות הדתית לליכוד, בצלאל סמוטריץ' דיבר על זה הרבה, שזה ברית חשובה ברמה הפוליטית, גם היה לו מאמר שבסוף צריך להיות עם החרדים זה תהליך שהוא עבר בצלאל. גם פתאום אני שומע אותו מדבר על המילה מסורתיים. זה תהליך חשוב מאוד שקורה, אני שומע אותו, זה לא היה פעם. זה ברית משולשת כזו? אני חושב שזו ברית שסובבת סביב האמונה היהודית שלנו. ואנשים, גם בציונות הדתית, כשאני מנסה לעשות את ההבחנה,
אנשים שאיבדו את האמונה היהודית הפשוטה, גם איבדו את הקשר עם העם היהודי הפשוט. כאילו, ועברו הברית שלהם, היא רק עם האליטה, עם ישראל הראשונה, היא לא עם ישראל השנייה. כי אתה רואה באמת מצביעים שהולכים למחנה הממלכתי, וכמובן ראינו את בנט, וכמובן ראינו אותם הולכים לכל מיני מקומות. אני מביא בספר... זה יחזור למשהו מרכזי יותר? לא, תראה, כשאני מדבר על הברית החרדית הגדולה עם ישראל השנייה, אני מביא סיפור על הרב שך. הרב שך היה איש שמאל מדיני, מבחינת הדעות הפוליטיות והמדיניות הוא היה איש שמאל. מגיע אליו רבין בתחילת שנות ה-90, אומר לו, אתה איש שמאל, למה לא תבוא איתנו? תלך איתי. למה אתה מתעקש ללכת עם הליכוד? והרב שך אומר לו, מספר לו, מוציא לו ספר של היעבץ, אומר לו, מספר לו בספרד איך העשירים הלכו נגד הדת, והיהודים התמימים נשארו עם הדת. ובסוף הרב שך, יהודי, בן 90 פלוס, בקושי זז, קם על שתי הרגליים שלו מול רבין, ואומר לו, בליכוד נמצאים היהודים הפשוטים עם האמונה התמימה, ואני עם היהודים הפשוטים עם האמונה התמימה. וזה אולי גם... זה הבסיס של הברית. וזה אולי גם המסר שלך לציונות הדתית? כשהם פוזלים לצדדים? אני מקווה מאוד שהציונות לא הדתית, ואני חושב... אני מדבר על המגזר. בתיאוריית ישראל השנייה היה לי... הייתה תחזית קשה. הייתה תחזית קשה שלצערי התגשמה. אבל הייתה תחזית קשה. התחזית של תיאוריית ישראל השנייה דיברה על זה שיהיו שתי קבוצות שיעברו מהמחנה הלאומי, כאילו, ויעברו למחנה ישראל הראשונה. כלומר, אמרתי, הקטגוריזציה של ימין-שמאל משתנה, והיא הופכת להיות ישראל השנייה וידידיה, וישראל הראשונה וידידיה, ואמרתי, תראו מה שיהיה. הציונות הדתית, האליטה שלה, לא הציונות הדתית, הציבור, אבל האליטה שלה, קבוצה האליטיסטית מתוך הציונות הדתית, תעבור מחנה, ונסיכי הליכוד יעברו מחנה. ואז קמה ממשלת בנט-לפיד, וממש הגשימה את החזית תיאוריית ישראל השנייה. כלומר, זה מה שהיה. נסיכי הליכוד אמרו, אנחנו כבר לא איתכם. כי פתאום אתם, המזרחים, לא מספיק לכם רק לשים פתק בקלפי, אלא אתם גם רוצים ייצוג. אנחנו עוברים לשם. וגם קבוצה מהציונות הדתית הייתה שותפה באמת לאחד האירועים הכי מכאיבים בתולדות הציונות. נקודת תפנית איומה בתולדות הציונות של הקמת ממשלה עם התנועה האסלאמית, על מנת להדיר את רוב העם היהודי, את רוב העם היהודי מממשלת המדינה היהודית שקמה לנו אחרי 2000 שנות, זה נורא. ובדבר הזה התגשמה תחזית תיאוריית ישראל השנייה. אחד הסעיפים, יש כמה סעיפים שהתגשמו. אני חושב שרבים בציונות הדתית מבינים את זה, ואני רואה רבים בציונות הדתית שמבינים היום את הערך של המסורתיות המזרחית, את הברית עם המסורתיות המזרחית, ואת החיבור הגדול על בסיס האמונה הציונית הנוקבת שלנו, עם שאיפה לאחדות עם ישראל הראשונה, אנחנו מתים לאחדות איתה, על דווי. זהו, השאיפה לאחדות, כי אנחנו רואים את המפלגה שקמה בינתיים על ידי מכוני הסקרים, אבל כנראה לא רק, מאחורי הקלעים קורים דברים, אותה מפלגה ששמים לפעמים בראש הסקרים, בנט, ליברמן, סער, יוסי כהן. מה זה הייצור הזה מבחינתך? אני מאוד מקווה שבנט מבין שהוא השחקן המרכזי בחזון הפוסט-ציוני. החזון הפוסט-ציוני אומר ככה, ההגמוניה לא מסוגלת לנצח בדמוקרטיה, ולכן היא מנסה לעקר אותה מכוחה. בשלב הראשון, כמו שהראיתי בספר הזה, בשלב הראשון, כדי להכיר את הדמוקרטיה מכוחה, זה העברת הכוח מהדמוקרטיה, מהפוליטיקה, למערכת המשפט. אבל זה לא הספיק. ולכן המהלך שראינו אותו בממשלת בנט-לפיד, הוא מהלך, באמת אני אומר, נוראי, פוסט-ציוני. הוא מהלך שאומר, בואו נבנה ברית בין האליטות העשירות, בואו נבנה ברית בין האליטות לבין התנועה האסלאמית, וביחד נדיר את שער העם היהודי. זה התפקיד זה התפקיד שמיועד לבנט. זה התפקיד שמיועדים לו. עכשיו, אני מתפלל שנפתלי מבין עכשיו, אני מתפלל ממש שנפתלי מבין שזה התפקיד שמיועדים לו, תפקיד של שינוי זהותו של העם היהודי, תפקיד פוסט-ציוני ברור, ואני מקווה שהפעם הוא יעמוד בניסיון שהוא לא עמד בו. כי יש שיגידו, אנחנו חייבים, אנחנו בימין צריכים להקים איזושהי קונסטלציה שתמשוך חזרה את הקולות שברחו לטרופר, גנץ, גם ליש עתיד. אנחנו חייבים לייצר את זה על ידי בנט, ליברמן, סער. אני חושב, לצערי, שכמו שאמרתי, הקטגוריזציה של החלוקה של המחנות השתנתה, היא לא ימין שמאל. וזה מה שכשאמרתי אז עוד לא הבינו, כשאמרתי את התחזית של תיאוריית ישראל השנייה, אבל זה מה שקרה. כלומר, שאנשים שהם ימניים, סוציולוגית, שייכים לישראל הראשונה, ולכן הם הצטרפו
כולל רעיונות עיוועים כמו זה. אתה רוצה אותם חזרה אצלך בימין? בוודאי. אז איך אתה עושה את זה? תקשיב, אני לא רוצה רק את זה. אני, החלום שלי, גם בספר הזה וגם בספר הקודם, החלום שלי זה לחזור לממשלת אחדות רחבה רחבה. אמיתית. זה החלום, רחבה רחבה, שהבסיס שלה זה השלד הציוני. אבל היא לא מדירה אף אחד. ואז ממילא אתה אומר, תן לי, אני רוצה, אנחנו רוצים את הברית הגדולה, המטרה שלנו פיוס ואחדות ישראל, לא לסגור, אנחנו לא רוצים, לפעמים אומרים לי, אבישי, בשיטה שלך, שאתה כזה פייסן וזה, בחיים לא ננצח את השמאל, כאילו, את ההגמוניה משמאל. אני אומר, אני לא רוצה לנצח. אני רוצה להוציא טקו, אני לא רוצה לנצח, אני רוצה להוציא טקו, ואז שיהיה שוויון, ויהיה פיוס, ותהיה אחדות ישראל, ונצליח להרים את המפעל הציוני, ולצאת מתוך, באמת, המצב הקשה הזה שיש לנו, ולהרים את הראש העם היהודי, ולנצח את המערכה הזאת, ולפרוח חזרה. אפשר לעשות את זה. טוב, ברוח זו, נסיים את השיחה המרתקת הזאת, דוקטור אבישי בן חיים, פרשן חדשות 13, מחבר הספר החרדים, די את האוהב. תודה רבה. תודה רבה.